ערב טוב לכולם, השם ייתן לכולנו ברכה וישועה. נזכה לכל הברכות הכתובות בתורה. נזכה לישועה גדולה. אתם יודעים, אחים יקרים, אדם שלא מרגיש טוב, חולה, הולך בדרך כלל לרופא, מקבל ממנו תרופה. כמובן גם מתפלל על הדרך לפני כן, כמובן לפני שהוא הולך, על פי היהדות צריך להתפלל לפני. כזאת שברוך הוא לפני הרופאים ולפני הכל. הולך, עושה את ההשתדלות הפשוטה שלו, התמימה, לרופא, הרופא בודק. טוב, כדור X, לוקח את הכדור או את האקמול, לא יודע מה, אופטלגין. וככה מתקדם, אם זה משהו קצת יותר חמור, זה אנטיביוטיקה. אם זה יותר חמור, זה השם ישמור ויציל. אנחנו, אחים יקרים, כולנו, הקדוש ברוך הוא שם בנו יצר הרע. באיזשהו מקום אנחנו חולים. אבל לא בחולי פשוט. זה החולי הכבד ביותר, ויצר הרע, זה החולי המסוכן ביותר בעולם. בא הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו, שבגיל 18 היה מלמד אותו מלאך, הוא חי לפני אולי 300 שנה אחורה, אולי בערך, חי באיטליה. היהודי הקדוש הזה היה מדבר עם מלאכים. הוא כותב בספר שלו ככה, תקשיבו טוב. אומר הרב, זאת היא התרופה היותר גדולה וחזקה שתוכל להמציא נגד היצר. מה? תראו, מה, הוא נותן לך תרופה עכשיו. תראו איזה תרופה אתם מקבלים פה, אחים יקרים. כן, שב נשמה שלי, זהו, עזוב, זה שותים יותר מדי. שם. אומר הרמח"ל הקדוש, אני הולך לתת לך תרופה שהיא קלה והיא הכי חזקה נגד יצרה. ככה הוא טוען. זה צדיק יסוד העולם אומר את זה. זה אליהו נביא הלומד, מלמד איתו תורה. אומר הרב, והיא קלה ופעולתה גדולה ופירי הרב. אני הולך לתת לך איזה נחק, איי וואי וואי, איזה אקמול, אבל לא ראיתי, זה שוב מפחיד. אומר הרב, מהו הדבר הזה? זה שיעמוד האדם בכל יום, פנוי משאר כל המחשבות. אומר הרב, אני רוצה שאתה יוצא מהשיעור היום, אתה בדרך לבית, אתה מוציא את כל המחשבות מהראש. של נבחרת ישראל, של הכדורגל, של הבעיטה לחיבורים, של ההחמצה, של הפיטורים. אתה שוכח מה הכל. אתה לא חושב על כלום. אתה חושב על מה? על מה לחשוב? תראו איזה מחשבה, אכן, זה לא יאמן מה הוא אומר. אומר הרב, ויבקש בלבבו. אתה נוהג ברכב, עוקפים אותך, אל צפצף. אתה עם השם עכשיו. מה? מה עשו הראשונים אבות העולם? שככה חשק השם בהם. הקדוש ברוך הוא אומר, אברהם, אהובי, אני מאוהב, אומר השם. במי? באברהם. למה? שב, עכשיו ברכב, אתה יוצא, קמת הבוקר בדרך לעבודה, אתה בבית, אין אף אחד. בורא עולם, למה אהבת את אברהם? למה? מה הוא עשה? מה? תכף אנחנו נדבר על אברהם כדי שנבין. אומר הרב, ומה עשו כל הגדולים אשר היו לפנינו? מה הם עשו? ויעלה בשכלו מה טוב לאדם כל ימי חייו לעשות כן גם הוא וטוב לו. אומר הרב, אתה רוצה חיים טובים? אני נותן לך תרופה. צביקה, מה התרופה? אקמול, אבל של מי? מה האקמול של הרמח"ל נותן לנו, נשמה תורה שלי? מה האקמול? האקמול הוא, אחים יקרים, זה שאנחנו נתבונן. מי זה אברהם? מאיפה הוא בא ומה הוא עשה? כל אחד מאיתנו, חבר'ה. לפעמים אתה שומע, אתה מדבר עם בן אדם, אתה אומר, תשמע, המסכן, איפה הוא גדל? תבין את הקטע? הורים לו, אתה מבין, טלוויזיות, קיבוצים, עניינים, שרימפסים. מסכן הבן אדם, אתה מצפה שהוא אומר, זה אברך? אתה יודע מה יהיה איתו. אם הוא לא יהיה בפשע, זה נס. נולד במקום על הפנים, איזה בית כנסת. מה דרך הרשב"א? חבר'ה, אברהם אבינו, אומר רבנו הארי עליו השלום. הרי אנחנו יודעים דבר פשוט. כל אדם נשוי, אשתו לפני שנמצאת איתו צריכה להיות במקווה. בזמנים כמובן שקבעו לרבותינו אחרי הבדיקות והכל. אם היא לא טובלת במקווה, והם נמצאים יחד, ולא עלינו נקלטה להיריון, הילד שייצא ממנה, איך הוא נקרא על פי התורה? בן הנידה. בן הנידה, מה זה אומר? רבנו הפלא יועץ כותב, שבן הנידה, כמעט ואין לו סיכוי להתמודד מול יצא הרע. הוא אנוס לעשות רע בעולם. הוא אנוס, הוא קשה לו, הוא לא יכול. יצא הרע קורא אותו. למה? הוא בן הנידה. חבר'ה, לפני שנשמה גדולה וענקית יורדת לעולם, כל מלאכי החבלה נלחמים איתה שהיא לא תרד. לא רוצים להוריד אותה.
הקדוש ברוך הוא לא יודע מה לעשות, אני לא מצליח להוריד אותה, הם פה, תשמע, זה מידת הדין, מושג גם דין בעולם. זה לא שבור עולם לא יכול לעשות כלום, כאילו, שתי כפות מעיף אותם. אבל אתה יודע, השם קבע כללים בעולם. יש את המרכבה הטהורה, ויש להבדיל את המרכבה הטמאה, וגם לאש יש מה לומר, אם לא, אז מה הוא שם אותם? והם עומדים לו, נותנים לנשמה ענקית לרדת לעולם. מה עושה בורא עולם כדי להוריד אותה? עושה להם כיפה אדומה. מה זה אומר? הוא לוקח את הנשמה הזאת ומוריד אותה במקום הכי טמא בעולם, הכי מתונף שיכול להיות. איפה? תרח, אבא של אברהם אבינו, זה היה בן אדם מספר 2 בעולם בעבודה זרה. זאת אומרת, הבן אדם הזה היה לו פסלים, קניונים, חנויות, הוא היה משווק פסלים לאנשים. אשתו של תרח, אמתלאי בת קרנבו, המזכירה, היא סוגרת עסקאות. שתי כופרים מספר 2 בעולם. שרופים על העבודה זרה. הם קיים בבוקר, המודה אני, זה השתחוות לעבודה זרה. הקדוש ברוך הוא נותן לטרח בראש שלו לבוא על המתלה איבת קרנבו בזמן שהיא נידה, יש לה דמים, סירחון. זה גם גוי לא עושה. השם נתן לו בראש לבוא עליה. למה? אמר בורא עולם ככה, מלאכי החבלה לא ידברו. כי אם אתה מוריד נשמה בכזה לכלוך, אין לה סיכוי לעמוד בעולם הזה. אין לה. זאת אומרת, אברהם אבינו יורד, היא מתעברת באותה ביה, בנידה, כמעט ואין סיכוי, היא מתעברת. אברהם בא לעולם. כל אחד פה, אם יש לו יעלום בבית, יש לך הרבה כסף, אל תשים בכספת. למה? גנב נכנס, לאן הוא הולך? הכספת, נו מה. אם אתה יוצא מהבית ואתה רוצה להיות בטוח שאת הכסף שלך לא יגנבו, שים בפח. שים כמה בננות, זרוק את הדולרים, זרוק את היעלום. שם הגנבים לא יחפשו, זה פח. כשמלאכי החבלה רואים שנשמה יוצאת מפח, הם לא דואגים, כי זה נשמה רקובה. אז זאת אומרת, אברהם אבינו בא לזוג הורים הכי מלוכלכים בעולם, מה שהם היו. במצב הכי טמא בעולם. הוא יכל להגיד, שמע, אני אנוס. הוא יכל להגיד, שמע, ככה נולדתי. הוא יכל להגיד, התרגלתי. הוא יכל להגיד, תראה איזה שכונה אני גדלתי. כולם פושעים, מה אתה רוצה ממני? מה אתה? אתה בא עליי בשאלות? בוא תגיד לבורא עולם, למה הוא הביא אותי לפה? הוא לא גדל במאה שערים. אלעד זה עיר הקודש איפה שהוא גדל. אלעד זה לעומת מה שהוא גדל, זה עיר הקודש. אתה יודע מה זה? זה אי אפשר להבין. חבר'ה, הוא נולד. גיל 3 הבן אדם. ביום שהוא נולד, כל החכמים שהיו באותו דור, הרי נמרוד, זה היה בן אדם שהמספר אחד כביכול בעולם, שאמר לכולם שהוא אלוקים. מקצר לכם את הסיפור שנבין מי זה אברהם ולנקודה שאנחנו חותרים. נמרוד, הוא שולט על כל הכיפה. כולם חושבים שהוא אלוקים, כיוון שהיה לו ספדר מהאדם הראשון. ומה עשה עם הספדר הזה? הספדר הזה היה עליו כל החיות שנמצאות בעולם, ציירות לו על הספדר. וכשהוא היה רוצה איזה חיה, נגד דוגמה אריה, הוא נותן פה מכה על האריה הקטן שנמצא פה, טיק, אריה מגיע עד אליו. לא אריה עצבני, אריה כמו פודל קטן. מה אתה רוצה שאני איזה? חייל. כולם רואים דבר כזה, מה כולם אומרים? זה אלוקים. עבד על כולם. היו טיפשים. אברהם בגיל 3, כשהוא נולד, ראו החכמים, כביכול החכמים של נמרוד, מסתכלים בשמיים, ראו כוכב עולה מהמזרח, ואוכל 4 כוכבים, ב4 רוחות השמיים. הם אמרו לנמרוד, תקשיב, הולך, היום נולד ילד שהולך לכבוש את כל העולם. זאת אומרת, הם כבר זיהו את זה בחוכמה של השמיים, איך שהם פירשו את הדברים, שהולך לצאת, יצא ילד לעולם משהו שמביל. אברהם נולד בגיל 3, הוא חי במשפחה, איזה משפחה? לא מחללים שבת, נדב. למה? זה אוכל, אני יודע, חסה, בלי, לא גושקל, אני יודע מה, לא חסלת. זה אנשים כופרים, לך תדבר איתם על בכלל כיפה. אברהם בגיל 3, הוא היה אנשים משתחררים לפסל, תשמע, מה קורה פה? גיל 3, אתה יודע מה זה 3? חז"ל אומרים גיל 3, מה זה גיל 3? כזה קטן. הוא לא מבין כלום, הוא לא יודע לדבר. טייל בעולם, אומר, אין, זה לא ייתכן שיש פה פסלים. שמה זה הוא רואה את אבא שלו מכין פסל למחרת משתחווה. זה לא הגיוני. זה אלוקים. הם היו משועבדים, כמו בכישוף. משועבדים לעבודה זרה. מי שיגיד אחרת, אוכל אותה. אברהם, גיל 3, מתחיל לחפש את השם. מה זה את השם? מחפש מישהו שהוא ברא את העולם. הוא לא יודע מה זה אלוקים, לא יודע כלום. הוא רואה את השמש, זה הדבר הכי גדול שהוא ראה בבוקר. אמר, זה המנהיג. התחיל להשתחוות לשמש. חבר'ה, בערב, השמש, מה קורה לה? שוקעת. מה מגיע? ירח, אימא? צחווה, כוכבים.
הירח והכוכבים מגיעים, אומר אברהם, בוא נעשה אלוקים. שתחיל להסתחבות לירח. בבוקר הוא קם, מה קורה? שמש עוד פעם, אומר, בוא נעשה, זה לא ייתכן, שמש, ירח, זאת אומרת, יש מישהו מעליהם. לא יודע מי זה, אני מתפלל רק אליו. הוא לא יודע מי זה. והוא מחפש מי זה. חבר'ה, תבינו, היום יש, הרי בשמיים יש לנו שמש, שמש. השמש הזאת, על פי התורה שלנו, היא אמורה להאיר, היא מאירה גם. רק על הארץ שלנו, כדור הארץ. היא לא מאירה למעלה. תראו שתשים ה... איך, אסטרונאוטים עם הזה, הכל חושך, הם בחושך. בוא נה, איפה השמש, לא מאירה? אין אור! למה? אומר ספר הישר, רבנו אותם לפני 1,000 שנה. דקדק בפסוק, בבריאת העולם כתוב שהשם נתן את המאורות הגדולים, להאיר על הארץ, כתוב. זאת אומרת, השמש לא מאירה לשום מקום, רק על הארץ. זה לא יאמן. הוא התבונן, איך מטיפה שרוחה יוצא בן אדם, מחשבות, ידיים, רגליים, משפחה הוא מביא, איך? טיפה אחת, בטן, יוצא מבטן, איך זה הגיוני, מה זה, מה קורה פה? הוא קלט שיש פה משהו בעולם, חיפש את השם. חבר'ה, ככה במשך שנים, הוא מחפש את בורא עולם, בגיל 40, קצת פחות מ-40. אבא שלו היה צריך לעשות איזה ניסוע לדרום, היה לו שם חבילות יפות למכור, קצת כמה פסלים, היה לו כמה... עבודה לעשות גדולה שם באזור הדרום, למכור פסלים. אז מי יעבוד עכשיו במקומו? שם את אברהם, עברו מלא. תעבוד בבסטה של הפסלים, תבחור. אברהם אמר לו, למה לא? על הכיפק. אברהם חיכה לזה. אברהם חכה בפנים, איך שאבא הולך? מגיעה מישהי מבוגרת, ב-60. עם אפרום. קוסקוס. אמר לה, מה זה הקוסקוס הזה? אמרה לו, כך, בבקשה, תקריף פה לפני, שיוכלו קצת, תן להם לאכול. אמרה, תגידי, בת כמה את? אמר לו, אני בת 68, אני. אמר לה, תגידי לי, אתמול עשו את הפסל הזה, אתמול בנו אותו, את מקריבה לפסל שאת גדולה ממנו ב-68 שנה, תגיד, טיפשה. מה? אמר לה, אתמול בנו את זה. הוא לא יכול לזוז. היה מסתלבט עליהם, היו זורקים את האוכל ובורחים. יום אחד נכנסה עוד פעם מישהי, הביאה לו ג'חנון על הכיפק. אמר לו, כך, תקריב. אמר לה, מה זה? אמר לו, זה ג'חנון, תימני. קח, תקריב. תן להם לאכול, לפסלים. הוא לוקח את הג'חנון, אמר לה, טוב, בא להתראות, הלכה. מה עשה? חבר'ה, תפס פסל, התחיל לזרוק אותו באוויר, נפס אותו. הוא בועט בהם, שובר אותם, קורע אותם. לקח את הג'חנון, הלך לפסל הכי גדול, אתה יודע, בכניסה, הכי גדול של הזה, שבתוך החנות, שם לו מקל על היד, ככה תקוע, תקע לו מקל, ושם לו את הג'חנון ככה לפניו. אתה יודע, תרח מבסוט, עשה עסקה גדולה בדרום, מגיע למרכז, לבן וזה, רואה, אמר, בטח הבן שלי שיחק אותה, עשה כמה מחירות. הוא נכנס לחנות לבס לכן, הכל שבור. בוא נהיו פה גנבים, מה קרה? מה? התחיל שתולל. אמר לו, אבא, לא, זה לא גנבים. מה עשית לי? מה עשית לי? אמר לו, תשמע, תירגע. מה אתה רוצה? נספר לך מה קרה. בא מישהו, תראה את הג'חנון? נו. בא מישהי, הציע פה את הג'חנון, שאוכלו פה הפסלים. תראה איזה חתיכה קטנה הביאה. איך שהכנסתי אותה בפנים, אתה יודע מה קרה פה? כל הפסלים קמו, התחילו לנגוע אחד בשני, פיצוצים. מה קרה אני אעשה? אמר לנו, מה אתה רציני? אמר לו, כן, אתה רואה את הגדול? פיצץ את כולם. אתה רואה את המקל שלו? הוא קרע אותם. ולקח את הג'חנון. אמר, תגיד, אתה טיפש? למה, הם יכולים לזוז? הם יכולים לדבר? אמר לו, תשמעו אוזניך מה שפיך, מדבר. אם הפסלים האלה אתה אומר שהם לא מדברים ולא יכולים לזוז, אז איך אתה עובד אותם ואומר שהם אלוקים? אתה טיפש, אבא? מה יש לך, אבא? מה יש לך? תחשוב! את מי אתה עובד? מה, אתה משוגע? אתם יודעים, היו שתי משוגעים, חן. היו אוהבים לראות ברצלונה הרבה. גם נבחרת ישראל קצת. ראו הרבה כדורגל. תוך כדי שרואים את המשחק, אתה יודע, אחד אומר לשני, חלס, אחי, כמה אפשר לראות? בוא נלך גם לנהיה שחקנים אנחנו. אז זה שתי משוגעים, אתה יודע. אז השני אומר לו, מה אתה רוצה שנעשה? אמר לו, בוא נשחק בחוץ, נצא. אז הוא אומר לו, טוב, על הכיפה, כן, שום בעיה, בוא נצא. יצאו החוצה למגרש, אריאל, יוצאים למגרש שלם. עכשיו, שתי שערים אין כף אחד, שתיהם. אחד אומר חבר שלו, בוא נה, מה נעשה פה? שמע, צריך שחקנים, 22 שחקנים, אין כדור, אין שופט ואין קהל. מה, אתה מסתלבט? אז החבר אומר לו, תגיד, אתה משוגע. אתה תהיה 22 שחקנים, וגם הכדור, ואני השופט והקהל, אוהדים. אמר לו, יאללה, אתה יודע מה? יאללה, בוא נתחיל. אז הוא אומר לו, יאללה, התחיל לצעוק ההוא בחוץ, והוא כאילו, תמסור! תמסור כבר! כי אני משתולל כאילו עם 22 שחקנים. והוא כאילו בועד ונוגח, משתולל. השני קלט המהלך,
תפס בקבוק שם מהפח, בתוך הפח בקבוק, תפס בקבוק, פום, נתן לו אותו לראש. הוא קיבל את זה לראש, מה אתה עושה? זה משוגע, מה אתה זורק על הבקבוקים? אמר לו, מה אתה רוצה ממני? יש פה 22,000, מה אתה... זה לא אני. אברהם אומר לאבא, אבא, אתה טיפש, אתה, מה יש לך? אתה משוגע? אתה משתחווה לבסלים. הוא התעצבן, אתה יודע, בן אדם שחי 70 שנה אותו, אותו מהלך, אתה יכול לשנות אותו? תפס אותו לנמרוד. נמרוד מתחיל להתווכח עם אברהם, אברהם קרא אותו. הרמב״ם אומר עליו השלום שאברהם זה היה דבר, שכל, שאין להבין. עצום. אז אברהם אבינו עומד מול נמרוד מספר אחד בעולם. אי אפשר להתעסק איתו. ואברהם יוצא עליו, קורע אותו. שיפד אותו. שמע, הוא קולט פדיחות. זרק אותו לכלא. כמה זמן לכלא? אמר, שימו אותו בכלא, שימות ברעב. עכשיו, כלא, זה לא כמו שהיום, מתקשר למישהו לפני שבועיים. אני בכלא, אמרתי לו, מה זה? מה אתה עושה? שאמר לי, סתם, רואים טלוויזיה. טלוויזיה בכלא? אמר לי, כן. אמרתי לו, בוא נחמד, בסדר, כאילו, אתה בסך הכל רק לא רואה נשים, אתה רק עם גברים, בסדר? מה אתה עושה שם? סתם טלוויזיה, אתה יודע, שיעורים, יש פה גמרא, יש פה זה, אני... אברהם אבינו היה בתוך בור. נמרוד אמר, זרקו אותו שם, שימות ברעב, אל תיתנו לו אוכל. כשאברהם אבינו היה נרדם, גבריאל המלאך היה מגיע, שם לו פת לחם, שתייה ובורח. אברהם התעורר, רואה אוכל. מי הביא לי את האוכל, אברהם? זה, בטח זה נמרוד, אתה יודע. הם לא כאלה רעים, אתה יודע. 10 שנים אברהם אוכל, והמלאכים מאכילים אותו. הקדוש ברוך הוא נותן לך פרנסה, זה לא הבוס. לבוס תגיד לו תודה, קראת טוב. אבל זה לא הוא, זה מי שנתן לו את הידיים. מי שנתן לו את הכסף. אנחנו לא מבינים את זה. אחרי 10 שנים, מרוד אומר עליהם, טוב, תכניסו את זה גם לכלא. תעיפו את העצמות של ההוא שמת לפני 10 שנים. ההוא עברו מלא הזה. אתה יודע, ההוא בא למטה להוציא את העצמות. מסתכל, משפשף את העיניים, רואה בן אדם. עם זקן וזה, אתה יודע, 10 שנים, לא מספר. שער ארוך, עניינים. מה זה? אמר לו, אלן, מה אתה בא, מה קרה? מה אתה עושה פה? לא, מה זה מה אני עושה פה? במה חשבת? ההוא רץ לנמרוד, אומר לו, הוא חי. אמר, תוציא, לא הגיוני, זה לא יכול להיות. הוציאו אותו. נמרוד העמיד פסל, הביא את כל העיר. אמר לאברהם, שתחווה. שתחווה עכשיו. הסתכל על אברהם, אברהם אבינו, אמר לו, אני שתחווה לזה? זה קליפה, זה שטויות האלה, בובה. אומר לו, אתה מבזה את האלוקים. אמר לו, אלוקים. אמר לו, אם אתה לא עכשיו שתחווה, אתה רואה את האש שהכנו לך? שמו שם מדורה ענקית. לא, אתה יודע, המדורה ככה ששים לך עם בטטות. מדורה 40 יום עומדת. אמר לו, זה, אתה נכנס לשם עכשיו, זורקים אותך. שתחווה! אתה יודע, אמא שלו היא מסכנה, אמא של אברהם, סוף סוף זה הבן. אבא שלו, תשמח, בני היקר, תעשה כאילו, שתחווה, מה אתה פנאט? יאללה, אחר כך תהיה חרדי, עזוב אותך, נו. אמר לו, אבא, אמא, אני הבנתי שיש מישהו למעלה בשמיים שהוא אחראי לכל, כולכם. כולכם תמותו בסוף. אני הבנתי שיש אלוקים, אני הולך איתו 100%. אני מוכן לשרוף את כל התאוות שלי בשבילו. תיכנס לאש, זרוק לאש, יאללה, שזרוק. לא היה בן אדם בעולם, מאז בריאת העולם, עד לאברהם שנגע באש ולא נשרף. אין דבר כזה, הוא לא מכיר ניסים. השם עוד לא דיבר איתו. לפחות מה שכתוב בתורה, השם לא מכיר, הוא לא מכיר שיש בורא שדיבר איתו, יודע, יש מנהיג, הוא לא יודע מי זה. רואה נמרוד שהוא מורד בנמרוד ולא רוצה לשמוע ולהשתחוות, אומר נמרוד, אין שום בעיה. אתה בטוח? אתם יודעים, חבר'ה, זה מלחיץ. אתה רואה מולך את האש. באותה שעה, אחים יקרים, כולכם אומרים בשיר השירים, אחות לנו קטנה, ושדיים אין לה. מה נעשה לאחותינו? ביום שידובר בה. על מי זה נאמר? אומרים רבותינו הקדושים על אברהם אבינו. שמלאכי השרת באותה שעה שעמד מול נמרוד. ונמרוד אמר לו, אתה קופץ, אתה משתחווה, אתה הולך לאש. אברהם אבינו היה בניסיון גדול מאוד. המלאכים עומדים מול בורא עולם ואומרים לו, ריבונו של עולם, אחות לנו קטנה, אברהם למטה. ושדיים אין לה. אין לו עדיין מעשים גדולים. מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? רוצים לזרוק אותו לאש. להציל או לא להציל? מה אתה אומר? אמר להם הקדוש ברוך הוא, התשובה היא פשוטה. כל אחד מאיתנו צריך לקחת אותה הכי מקרים, לשים אותה בכיס. זה המטמון של כל החיים. זה מפתח ההצלחה של כל יהודי בעולם. אומר השם יתברך למלאכים, תראו מה קורה בשמיים בזמן שבן אדם בניסיון. מלאכים מתערבים עם בורא עולם.
אומר להם בורא עולם, אם חומה היא, נבנה עליה, תירת כסף. ואם דלת היא, נצורה עליה לא אחר. אומר המדרש, מה שמתכוון שהוא אמר להם? אמר בורא עולם, אם הוא חומה, וכשהוא קיבל על עצמו קבלה, הוא היה ברזל, והוא לא מוכן להמיר אותה בשום דבר אחר, נבנה עליו תירת כסף. כסף באש, הוא לא נאכל. שיבוא אש, שיבוא מים, מה שאתה לא רוצה. שום דבר לא להרוס את הבן אדם הזה. אבל אם הוא דלת, מה זה דלת? דלת היא נפתחת ונסגרת, פעם היא נפתחת, פעם היא נסגרת, פעם היא נפתחת, פעם היא מעץ גם נכון. פעם הוא בא, פעם לא בא, פעם טוב יאללה שלום בית, פעם כועס, פעם כלל, טוב יאללה אני זה, פעם יאללה ציצית, פעם בלי ציצית, פעם... מה זה היו-יו הזה? מה זה? מה אתה בן הדנדה? מה זה זה? מה זה? אני נופל וקם, נופל ו... מה זה? מה זה? מה זה? יאללה, יאללה, תהיה אמיתי! אומר הקדוש ברוך הוא לבורא עולם, אני שומע את הפלפול שלך, בורא עולם עם המלאכים. אני חומה ושדי הבנים שלי כמגדלות, חכה תראה. עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. יעני בורא, אברהם שומע בשמיים, מדברים עליו. הוא אומר לבורא עולם, אני חומה. אתה רוצה לשמוע משהו בורא עולם? אני עוד בקטנה. שדי הולכים להיות כמגדלות, יותר גדולים ממני. מי זה שדי? כולכם. כולנו. אברהם מאמין בנו שאנחנו נהיה יותר גדולים ממנו. בזמן שהוא בדרך לאש, זורקים אותו, זהו, הוא לא השתחווה. עומד המלאך גבריאל בשמיים עם דמעות, ואומר לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, תן לי לרדת ולהצילו. הוא נכנס לאש, נו, מי יציל אותו? הוא באוויר, אתה יודע, זה פחד? אתה יודע, המלאך עושה ככה, טיק טיק, מגיע. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה לא מציל אותו. אז מי יציל אותו? מי יציל אותו? אני לא, אז מי? אמר לו, אני יחיד בעליונים. ואברהם אבינו יחיד בתחתונים. נאה ליחיד בעליונים לרדת לעולם המסרוח הזה ולהציל את היחיד בתחתונים. אני ירד. ירד הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. עזב את הפמליה שלו, בורא עולם. כל העולם שלו. של בן אדם אחד. הוא מוכן לרדת למטה, לצנן לו את האש. אברהם נכנס לאש, חבר'ה. טייל באש. הוא לא מבין. מה זה? מה קורה פה? ישמחו, השמיים, לתוך האש, הוא מתחיל לרקוד. עכשיו, אתה יודע, נמרוד בחוץ. אתה מכניס בן אדם, אתה שם אותו באש, מה הוא צריך לצעוק? נשתולל! הוא אומר להם, בוא, אני לא שומע צעקות, אתם בטוחים שקלטתם בדיוק? או שאתם כמו אלה מעזה, יורים לשמאל, לפגעים מיני, מה קורה פה? קלטתם לתוך האש, אמרו לו, מה זה קלנו? זה שלשה. אז איפה צעקות? תבדקו מה קורה. הם נסים לבוא לראות מה קורה, הלהבות של האש, כן? שורפות אותם, מושכות אותם לבפנים, קורעות אותם. אי אפשר להתקרב. חבר'ה, שעות הם נסים, שולחים שומרים, נמרוד נשרפו לו 200 שומרים. אמר, טוב, עזבו, אל תלכו יותר. התחיל לצעוק, הבין שהוא חרטה. עבד השם, עבד השם, צא החוצה, אני מתחנן אליך. פתאום אברהם יוצא מהאש, אתה מכיר את זה? יוצא מתוך האש, בן אדם. נמרוד לא מאמין, בוא נה, אתה שם את הנשרף, נו מה, מה זה? זה לא אלוקים בעיניים. הנמרוד מתחיל לרדת לרגליים של אברהם, אתה איש אמת, אתה איש אמת. נמרוד, הכופר הגדול. אמר הנמרוד לבן שלו אליעזר, בוא, בוא צדיק, בוא, ילד, ילדוני, בוא, בן 5-6, בוא. לך תהיה שמה שלו, לך, עדיף תהיה אצל האמת ולא בשקר. תהיה שמה של האמת לאדם כזה, ולא תהיה מלך איפה שיש שקר. אני כבר שקרן, אני לא יועיל לי כבר לחזור בתשובה, אתה יודע, אני כבר בן 90, זקן רמאי. לך תהיה אתה. הוא לקח את הבן, נתן אותו במתנה לאברהם. אליעזר עבד אברהם זה בנו של נמרוד, במדרש כתוב, מאן דאמר אחד. הלך, נהיה עבד שלו. אברהם מאותו יום נקרא נשיא אלוקים אתה בתוכנו. עכשיו תקשיב אתכן מה קורה פה. זה מה שקורה ויקרה לכל יהודי בעולם, הנקודה הזאת שקורית לאברהם. מה? בגיל 75 פעם ראשונה בורא עולם קורא לו. אברהם, מי זה? לך לך מארצך. מי אתה? לך לך מארצך. לא שלום, לא מה שלומך. מה העניינים כפרה? זה בורא עולם, נשמה, תורה שלי. תודה, קפצת לאש בשבילי, עשית בשבילי מעשים יפים. בורא עולם, מה אומר לו? קום, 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 קום מהבית, קום. לך, לך לך, לך, צא, צא. קח את הבגדים, תשתך, עוף מפה. טוב, תגיד לאן? אתה יודע מה, GPS, אתה חוטב, אתה לא תצא סתם מהבית. צריך לומר לך, בוא נלך לצימר. אתה אומר לה, איפה? לא יודעת, בוא ניסע. מה בניסע, תשוגעת? לאן הולכים? מה זה? סע, נראה. אומר השם לאברהם, תלך.
אבל כתוב בפסוק, לך לך מארצך ומולדתך, בית אביך, של, אל הארץ אשר ארכה, תתחיל ללכת, בדרך אני אגיד לך לאן. שימו לב איזה ברכות. ואברך מברכך, וקללך אור, ואהיה ברכה, אעשך לגוי גדול. מה זה ברכות? מהיום אומר לו, במילים שלנו, אתה הולך להיות מספר אחד בעולם בפרסום. אתה הולך לקבל כבוד מכל העולם. איפה שתדרך יעשו לך כבוד. זה אחד. שתיים, אתה נהיה מיליונר מספר אחד בעולם. שלוש, אהיה ברכה. כל מי שאתה רוצה, הברכות, אני נותן את המפתח של הברכות אליך. מי שאתה דברך, אתה, מה שאתה רוצה תעשה, אתה אלוקים. כתוב במדרש שאברהם אבינו היה צריך להיות אדם הראשון. מי זה היה אדם הראשון אמור להיות? אברהם. למה הוא לא נברא בתור אברהם אדם הראשון? אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני אברא את אברהם אבינו אדם הראשון, והוא ייפטר מן העולם ויביא תולדות ויבואו אנשים, ואחר כך יעשו חטא, לא יהיה מי שיוכל לתקן את החטא שלהם. זאת אומרת, מי היחיד בעולם שיכול לתקן את חטא אדם הראשון? אברהם אבינו. לכן השם הביא אותו אחרי אדם הראשון. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, ככה כתוב. אומר המדרש, אל תקרא בהיברעם, אלא באברהם. שכל העולם, אומר הזוהר הקדוש, היה רועד. אמר, ריבונו של עולם, אני לא יכול לעמוד, כולם עושים חטאים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תכף אני נותן לך עמוד, יסוד לעולם. שהוא יחזיק את כל העולם כולו, זה אברהם אבינו. מה היה הכוח של אברהם, חבר'ה? הרבה כוחות, אבל הכוח הכי גדול זה אמונה. הוא האמין דבר אחד. דבר אחד זה כלל ראשון לכל יהודי בעולם, השגחה פרטית. מה זה אומר? שכל מה שקורה לך בחיים, זה מאיתו יתברך. הכל, הכל. איפה אתה גר, עם מי אתה חי, הולך לך, לא הולך, פרנסה, מצליח, לא מצליח, איזה עבודה, איזה שכנים, איזה בניין תהיה, איזה עיר תגור, יהיה לך קרס, לא יהיה לך קרס, הכל זה השם. יהיה לך שרות לבנות מוקדם, שפם, הכל זה השם. חוץ מי? יראת שמיים. אני לא אכנס אתכם לאיזה מהלך מסוים, שגם ביראת שמיים יש מהלך, נשאיר את זה בצד. אברהם אבינו יודע את הכלל הזה, הראשון, יש השגחה פרטית מבורא עולם. שתיים, הוא יודע עוד משהו, שזה חסר לנו. שכל מה שקורה לי, זה לטובה. גם ילד קטן מדקלם את זה. שאלה כמה אנחנו מאמינים. תקשיבו מה קורה עם אברהם. אומר אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, שמע, אני עושה אותך מיליונר, אני עושה אותך, אתה נהיה מפורסם, אתה פרט, אתה ברכות אצלך, אתה... מי לא ילך? וואלה, קנד, אבל אני מבטח עכשיו, בואי איתי לנתבות. צריך לך איזה וילה רצינית. תהיה מפורסם. כל מי שירות אותך ברחוב, שאתה חווה. נשים לך סולה של איזה 15 מכוניות הכי יפות בעולם. תהיה מיליארדר, מה שאתה רוצה תקבל. איפה שלא תדרוך? אתה יודע, היה לנו פעם מאמן, הגרמני, אז איך קוראים לו? מתאוס. איפה שהוא נוחת בעולם, הוא מקבל אאודי הכי יפה שהוא רוצה. כי היה לו איזה משהו בתור שחקן כדורגל, משהו מספר אחד בעולם, לא יודע, הוא קיבל איזה גביע. גביע, בזעת עליהם, אבל הוא קיבל איזה גביע. ועכשיו איפה שהוא לא יורד, הוא מקבל את הרכב, שהוא אאודי אבל. כאילו איפה, איזה חברה, איזה 2019, מה שאתה רוצה. עכשיו בוא אני אומר לך, בוא איתי, תבוא עם אשתך, עם הילדים, תקבל בית, וילה, בריכות, מה שאתה לא רוצה, גן עדן, טוב? אתה כולך דחוק פה במשכנתא, אתה אומר לי, סניר, קח אותי עכשיו, אני בא איתך, כפרה עליך, בוא היום, היום. אשתך שלוש בבוקר, אני מארגן את תיקים, הכל טוב, הכל קל, לא נרדמת. אברהם אומר אור החיים הקדוש, הקל שבקלים היה נהנה להשם, ואומר לו, טוב, אני הולך איתך. השם מבטיח לו הבטחות. מה כתוב בפסוק, אומר אור החיים? כתוב שם בפסוק, וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני. אומר אור החיים, אברהם הלך בגלל מה שהשם אמר לו, לא בגלל ההבטחות. זאת אומרת, אברהם אמר לקדוש ברוך הוא, בוא לבור עולם, גם אם תגיד לי שאני אני מרוד, אבל זה ללכת איתך, אני מוכן. למה? חשבון פשוט. אם יש לך את בורא עולם, הרי בורא עולם מה יש לו? כל העולם שלו. אז יש לך את הכל. אם אין לך את בורא עולם, תהיה מיליארדר. אם אין לך את בורא עולם, אתה חסר. אברהם הולך. חבר'ה, מה שמפתח לו? להיות מיליונר, נכון? הוא מגיע לכנען, לארץ שהשם אומר לו, המקום היחיד בעולם שיש בו רעב. בוא נערב, אתה אמרת לי מה עשרות. כפרה, פיתרו אותי מהעבודה. איפה מסר בשביל תתאשר? מה הולך פה? כל יהודי בעולם, שימו לב, יקבל קבלה, יתחזק, יקבל צ'פחות מהשם. למה? כמו אברהם.
אברהם מגיע לכנען, הוא הבטיח לו כסף. הוא מגיע לכנען, עניות, המקום היחיד בעולם. כאילו זה נגד ההיגיון, מה קורה פה? אברהם לא מערער כהוא זה. אומר לאשתו, בואי נעשה השתדלות, ניקח אותך, נרד למצרים. יש בזה סודות עמוקים למה הולך למצרים. אני מדבר בפשט היום. הוא מגיע איתה למצרים, הניסיון מה שאני קורא לו, חוטפים לו את אשתו. אני רוצה לראות אותך הולך לאיזה בית כנסת להתפלל, אתה יוצא ואין רכב בחוץ צדיק. מה אתה עושה באותו רגע? אתה נוגח בגבי, תופס את החזן, אוכל את החזן. מה זה? איפה האוטו? בוא נעבור עולם, מה אתה באת? אני בא להתפלל, אתה לוקח לי את האוטו? אין יותר תפילות. זה אנחנו. היית בשיעור, אתה בא הביתה, אשתך יוצאת עליך? אז אני צדיק, וככה את יוצאת עליי, איך זה מסתדר? הרב, הבטחת לי שיהיה טוב. איזה טוב? הנה אני מתחזק, אני מקבל קבלות. מה קורה פה? הכל שחור, נראה... לקחו לו את אשתו, כן, אתה יודע מה זה? הוא בן אדם נמצא במצרים לבד. אומר את התורה הקדושה, לא מערער שנייה על בורא עולם. אתה יודע מה זה? לא לערער, להגיד, בוא נעשה משהו, כלום. הוא לא שהוא לא אמר. בלב לא עבר לו בזיק של למה עשית לי. איזה טוב השם. השרה נמצאת עם פרות, אתם יודעים איזה גובה פרו היה? 40 סנטימטר מהרצפה, בקבוק קולה. קטן עם שיניים גדולות, מסתכל עליה, רוצה לגעת בה, זה האישה הכי יפה בעולם. כל אישה שתשים אותה ליד שרה, כקוף, לפני האדם, אחי. הוא ראה אותה הכי היקר, אתה יודע, שהוא ראה דבר, מצרים זה כולם שמה, פטמות. ראה את זאתי, אמר, מה זה? הוא בא לגעת בה. אתה רוצה לגעת בי? נתנה שריקה, חוץ מכבודה, אמרה שם קדוש, ירד מלאך. חבר'ה, תקשיבו, אני מספר לכם, יורד מלאך למטה. זה רש"י כותב את זה אפילו. המדרש אומר, המלאך יורד, פרעה בא לגעת בה. היא אומרת לו, תקרב, תתקרב צדיק, ענתך ימנית לשיניים, רק תפתח את הפה, חמוד שלי, תפתח את הפה. הוא לא מבין מה היא רוצה. הוא בא לגעת בה, היא אומרת למלאך, ימנית. פתאום הוא אוכל, בום. בוא נמז, יש לך שרירים, תעזבי, מה יש לך? שמאלית, בום. ברכית לפנים, הוא רק מפציץ בו, מה זה? הוא התחיל לבכות. היא אומרת לו, אתה לא מתבייש לגעת בי, יש אשת איש? מה אשת איש? חשבתי זה אח שלך, לא! אומר לה, תצאי, תברכי מפה, שאני לא אגע בך. הוא מהפחד, אתה יודע, רק אמר לה, תברכי, כדי שהוא לא יהיה איתה בכוח. אפילו שהוא יודע שהוא הולך למות אם ייגע בה. יצא החוצה, ראה את אברהם, אמר לו, למה שיקרת אותי? למה? למה? קח כסף, קח זהב, קח גמלים, קל זה, מה שאתה רוצה. חבר'ה, שמה במצרים, נהפך להיות מיליונר. הוא חוזר חזרה בדרך, אחים יקרים, אברהם אבינו יודע שיש אמונה, ויאמין בהשם, ויחשבה לו השם לצדקה. ומצאת את לבבו נאמן לפניך, הוא בא לשיעור תורה, חטף צ'פחה, מגיע שבוע הבא ראשון. אין לי לערער אחריך, השם, הכל לטובתי. אתה מכין לי את הגביה שלך, שאתה נותן לי, אתה מכין לי. מי שיחיה ככה, חבר'ה, המאמין תמיד מנצח, חבר'ה, תדעו את זה. האמונה מנצחת את הכל. יש אדם אומר, שמע, אשתי בחיים לא תתחזק, מה אתה רוצה? אני רק מתחזק, כאילו, אתה לא יודע מה זה יהדות צדיק. אתה לא מאמין. אם אתה תאמין בבורא עולם, אתה תנצח את הכל. יש לי יהודי, תלמיד בשיעור, חבר'ה, שתבינו, בוא נספר לכם. אתם יכולים להתקשר אליו, הנה, דיברתי איתו עכשיו לפני השיעור. היהודי הזה מצלם אותי לפעמים בשיעורים. שם שמיים, בן אדם נוסע עם פתח תקווה נתניה, עם האוטו שלו, בן אדם שקל. אני רוצה לתת לו כסף, הוא רב איתי. עד שאני אומר לו, אם לא, אתה לא מצלם יותר. אז הוא לוקח בעל כוחו, מה שנקרא. בן אדם בגיל 17 וחצי. היה לו כאבים בעצמות בגוף, באחד בלילה. הוא רצה לצורך, אבל הוא אמר, לא רוצה להפחיד את ההורים. אז הוא שתק, לא אמר כלום. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נמדבר. אמן. חבר'ה, בגיל 17 וחצי, הבן אדם כאבים בעצמות. עובר חודש, הוא מספר לי כל לילה באחד בלילה, זה שעה מדויקת, סניר. כאבי תופת בעצמות. הוא לא רוצה להגיד להורים כלום, מדי אמא שלו היסטרית, לא דיבר. במשך שנה וחצי, הבן אדם עם כאבים בעצמות, לא מדבר מילה, אבל הוא כבר לא יאכל. למה? יום אחד הוא קם בבוקר, היד לא זזה לו. יד, אומר לי סניר, היד, אני צריך להרים אותה. היא לא זזה, תקועה. אני לא מבין מה קורה איתי, אני נלחצתי. אמא, מה קורה? בואי תקשיבי, אני נתקע לי היד, אני לא יודע מה יש לי. לקחו אותו לבית חולים. אני מקצר לכם את הסיפור.
בהתחלה רצו להגיד גדילה, מגדילה, סיפורים, הם ישר שחררו אותו. אמר להם, תקשיבו, היד לא זזה. האמא שאתה משתוללה, אתה יודע, זה אמא, מסכנה. לקחו אותו לצילום. שלא תדעו מצרות. ילד בן 18, בן אדם 18 וחצי, משהו כזה, שנה וחצי עם הכאבים, מגיל 17 וחצי. קיצר וקיצר, משהו 18 וחצי, 19 גם. הוא נכנס לצילום, יוצא דוקטור. אומר לו, ילד חמוד שלי, אתה חולה במחלה. כל הסרטן נמצא לך בכל העצמות בגוף. אתה למעלה משנה וחצי סוחב מחלה בתוך הגוף, ולא דיברת מילה. כמובן, הם מתחילים לבכות. הוא אומר לו, תקשיב, אני מכניס אותך עכשיו לבדיקה תחופה מהירה זריזה, שהבדיקה הזאת תאמר לי מה אני עושה איתך, אם יש לנו סיכוי לעשות איתך משהו. מה זאת אומרת? יש לכל בן אדם בעולם פה שרפת, מקום מסוים, בגוף. אמר לו, אם המחלה נמצאת מהכף רגל שלך עד השרפת, אפשר לטפל בך. סיכוי גבוה שאתה יוצא מזה, מה שנקרא. אבל, אם זה עבר את השרפת, תדע שהמצב לא טוב. הוא הכין אותם, הוא אומר להם את האמת, בפנים, אין. נכנס לצילום, לכל, יוצא החוצה, יוצאים להם הבדיקות אחרי כמה זמן, הדוקטור מכניס אותו לתוך החדר. הבן אדם הזה סיפר לי את הסיפור, הנה, דוד היה את יום שלישי, באוטו רגע לפני שנכנס, לתוך השיעור. אני מכיר את הסיפור בערך, הוא סיפר לי אותו קצת ככה בעוד כמה נקודות. תקשיבו מה הוא מספר. עומד מולו הדוקטור, אמא שלושה מאיתו, הוא אומר לו, תקשיב, אני מתנצל, אני מצטער. המחלה אצלך בכל הגוף. על פי הרפואה, יש לך 5% לחיות מתוך 95%. זאת אומרת, אתה עומד למות עוד חודש, אולי. בילד בן 19-18 שרצה להתגייס לצבא והכל, הוא היה כבר בהתחלה של הטירונות הכל. אמא שלו כמובן, שלא תדעו מצרות מה קרה שם. הוא אומר לו, תירגע, אני מציע לך בתור הדוקטור, יש לך חודש. אל תעביר איזה בצער, לך תהנה מן העולם. תאכל את העולם. אכול ושתו, כי מחר נמות. זה אנשים שאין להם תורה. עומד מולו ילד בן 19 שלא יודע הרבה מן התורה, אין לו אפילו כיפה, אני חושב, הוא אמר לי. בן אדם, ילד חמוד כזה, יודע שיש רק אלוקים. הוא עומד מול דוקטור, שהדוקטור הזה לא יודע כמה עשרות שנים הוא נמצא בתחום, שאומר לו שנשאר לו חודש לחיות. ילד שנמצא בניסיון של החיים. אומר לו אותו חמוד שלנו, אליאור הצדיק. אומר לו, כבוד הרופא, מה זאת אומרת אין סיכוי? אמר לו, זאת אומרת שאין לנו איך לעזור לך. הוא אמר לו, לך אין איך לעזור לי. אבל הקדוש ברוך הוא יש איך לעזור לי. תקשיבו מה הוא מספר לי, הבן אדם. ילד, נער, לא יודע כלום מהחיים. הוא אומר לו, אני אכנס לישיבה. איזה ישיבה? אני אומר לך, אתה חולה, אתה צריך טיפולים, אתה עוד חודש מת מתוך האדמה. אמר לו, אני אכנס ככה, אני נכנס לים סוף. ים סוף, אני נכנס. רוצה בורא עולם לקחת אותי, שיקח אותי בישיבה. אני אשמור שבת, הוא אומר לו. לא שומר שבת, הבן אדם. אני אשמור שבת. אני אלך עכשיו לבית, אני הולך לקנות חנות, לקנות תלית. הקדוש ברוך הוא יציל אותי, מה אתה חושב? אמר לו, תעשה מה שאתה חושב, מה שנראה לך. אתה יודע, הרופא, זהו, עבוד מבחינתו. הוא ראה אנשים, הוא לא, כל שני וחמישים מתים לו בידיים הרופא הזה. אליאור הצדיק הזה יוצא, אומר לי, אמא שלו, אמא, אני נכנס לישיבה פה, יש ישיבה של עומדים לו, משהו, ישיבה כזאת, אני נכנס לישיבה, מתי שהולכים לטיפול, טיפול, חוזר אחרי הטיפול לישיבה. מה, איך תעשה? אתה יודע, אמא, בוכה, נקרעת. אמר לה, רק בורא עולם נמצא איתנו, זהו, אין לנו מה לעשות. אין. אם יהודי יבין שהקדוש ברוך הוא זה היחיד והמיוחד שנמצא איתך תמיד, ואין אף אחד שיכול לעזור לך. תמיד, בכל דבר, בכל נושא. גם אם נראה לך שהוא יכול, ופלוני, ופלונית, והשכן, וכו', שליחים. בפועל אף אחד לא יכול לעשות כלום. כי הרי מה הרעה הכי גדולה? השם נותן לך שתי מעלה אחת יותר מהחום הרגיל, אתה כבר לשתות לא יכול. אתה אומר, יש לך, אשתי, אני לא מרגיש טוב. מה יש לך? מה קרה? לא יודע, אני גם מורגע ברגליים. כולה חום, כמה אתה? אתה לא יכול לעזור לעצמך, אתה רוצה שמישהו יכול לעזור לך? הוא נכנס לישיבה, חבר'ה. הוא אומר לי, אחד בלילה נצרחות, כרגיל. הולך לטיפול חוזר, שומר שבת, שמתי תלית קטן. קורא תהילים, עושה מה שאני יכול. הוא אומר לי, נמצא בישיבה, אני לא לומד, אני לא זה למדן, אני יושב. שומע אותם מדברים, פותח תהילים, פותח פרשת שבוע. קורא, אני יודע, ספרים, סתם, לא מכיר, לא יודע, זה מוסר. אבל אני בישיבה, סופק, נושם את אלוקים. חבר'ה, עבר חודש, לא מת הבן אדם. שים לו בדיקות.
בסדר, המצב עומד. טוב, חי הבן אדם. אז כבר הרופא לא צלח במה שהוא חווה. עובר חודשיים, שלושה חודשים, חצי שנה, עושים לו בדיקות, אומרים לו, המצב שלך משתפר. לא מבינים מה קורה איתו. שנה, שנה וחצי, כל המחלה עזבה את הבן אדם לגמרי. לגמרי! יש לי את הטלפון של הבן אדם. אתם יכולים להתקשר אליו. הוא פעם אחת היה פוחד, אם אתה זוכר. שם פה את המצלמה. אתה זוכר אותו? היהודי הזה זה בן אדם, בעל אמונה, שאתה לא חלמת. לפני שבוע, שבוע או שבועיים, שבוע, נכנסתי לשיעור יהודי, שנשאר לו לפי הרפואה 30 יום לחיות. הרופאים אומרים לו, היום זה כבר אולי 20, לא יודע כמה, 15. לפני שבוע זה היה פחות מ-30. הוא נמצא בתוך השיעור, זה מצולם, חתכו בסוף את הזה, אבל רואים אותו מדבר קצת. אחד השיעורים שנמצאים פה. הוא נמצא בשיעור, אומר, מה אני צריך לעשות? קראתי לו זוהר הקדוש. אמרתי לו, אתה דמי דמי. אני אומר לך מה הזוהר, כמו שהייתי אומר זה לכל בן אדם וגם לעצמי. יש דברים שיהודי אסור לו לזוז מהם. אבל אם יש לבן אדם אמונה, אשליך על השם יאהבך, הוא יחלגל לך. ואני בחסדך בטחתי, יגל לי בישועתך. איך כתוב בנביא? כתוב בנביא ככה, תראו איזה פסוק. תראו מה הפסוק אומר. אומר הפסוק ככה. כי תעבור במים איתך אני. אומר רשי שם, כשעברתם בים סוף, אני עזרתי לכם, פתחתי לכם את הים. תראו איזה פסוק. אני מקצר. כי תלך במו אש, אתה נכנס לאש, לא תיחווה. ולאהבה לא תבער בך, אומר המצודה דוד, מה זאת אומרת? שגם אם תהיה בעומק הצרות, אבל אתה תוחז בבורא עולם, לא תעזוב אותו, לא תהיה רמאי. בא לשיעור, אחר כך הולך נעלם. מה, אתה רמאי? זה החיים שלך, מה אתה עושה טובה למישהו? טובה לעצמך אתה עושה. השם, אני איתך. אני רואה רק את י' כ' ו' כ', רק את אלוקים איתי. אתה עכשיו השם נכנס לתמונה. אותך השם יציל. אתם יודעים, יהודים בגימטריה, כמה זה יהודים? 75. יהוד כמה זה נדב? 10. היי? 5 זה 15. או 6 זה 21. ד' 25. ויוד? 10. יפה, ביחד 25, 35. ומם? 40. ביחד כמה זה? 75. ביטחון כמה זה בגימטריה? ב', 2. ת', 9. ביחד זה 11. ח' זה 8. 11 ו-8. 19. ביטחון, וו, כמה זה וו? 6. 6 ו-19, 25. ונון? ח' 6. אמרתי. ונון זה 50 ביחד, 75. אומר הבן איש חי, יהודים, כל המהות שלהם זה ביטחון. יהודים זה 75. ביטחון זה 75. לומר לך, בלי זה אתה כלום. לכן אומר הרבי מאפתא, האוהב מישראל מאפתא. הוא קבור ליד הבעל שם טוב, צמוד. תלמיד עצום של הבעל שם טוב. הרב ישראל מאפתא אומר, כתוב, התורה איך מתחילה? בראשית ברא אלוקים את. הראשי תיבות של בראשית ברא אלוקים את, בית בית א' א'. בראשית ברא אלוקים את, בית בית א' א'. למה? אומר הרב, כי יש פסוק אחר. בך בטחתי, א' אושה, בית בית א' א'. כל המהות שלך, כל המצוות, אמורות להביא אותך לנקודה אחת בסוף. כל מצוותיך, אמונה צביקה, ככה דוד המלך אומר בתהילים. באנו לפה בשביל נקודה אחת. שאתה תבין, שאתה באת לבית ב-11 בלילה, אשתך שכחה להשאיר לך מפתח ונסע עם החברות שלה. אתה עכשיו עומד. בונה, איזה מטופשת. שכחת את בורא עולם, שכחת שהקדוש ברוך הוא זרק לה את זה מהשכל ורוצה שאתה תתקע 11 בלילה בחוץ. הקדוש ברוך הוא מסתכל למעלה, מלמעלה אלינו למטה. היש דורש משכיל, היש משכיל דורש את אלוקים. השם משמיים משקיף, לראות היש משכיל דורש את אלוקים. אתה מחפש שזה אני או לא אני? תראו זה רמאים אנחנו. הוא בא לחניה, הוא רואה מישהו חנה. אני חוזר, חוסר אותו, שלא יקום מחר לעבודה, אכפת לי. שכחת את בורא עולם, זה מעצבן. אבל אם תדע שאלוקים שמחה את הרכב פה. זה השגחה פרטית. שתיים, זה לטו ותי. שלוש, שזה הכי חשוב. תן לבורא עולם להדריך אותך. אישה אומרת, שמע, זה כתוב צניעות, מי שתהיה בצניעות, הזוהר אומר, השירות, פרנסה, איזה השירות? בעלי אבו קמונה של החיים. וואלה, כן, אני מבקש שתיתן לי משהו, כלום. מתי ישתחרר לו הלב הזה כבר?
זה נגד השכל. אתה יודע, אישה אחת, איזה גבר אחד, כן. הוא רואה את הטלפון בעבודה, מצלצל, כתוב אשתי. אז הוא הרים, הלו. אשתו, האישה מדברת. מאמי, אני פה, היא בחנות. אני פשוט, אני רוצה לקנות פה משהו, וזה עולה קצת יותר מדי יקר. יודעת שהוא אבו כמונה. אז הוא אומר לה, מה זה? זאת אומרת לו, ספדר. כמה יקר? 800. זאת אומרת, יאללה, תקני, יאללה, תקני, תקני, יאללה. היא לא מאמינה. תקני. וואלה, כמה הסטיק לא קונה לי? היא מבינה שיש איזה מומנט. אומרת לו, תשמע, בעלי היקר, כפר, אני, יש פה עוד איזה משהו קטן על הדרך, אתה יודע, אני עד שמצאתי משהו. אבל למה עכשיו? יש פה איזה סמלה. סמלה, סמלה. אז הוא אומר לה, איזה סמלה? אומרת לו, סמלה, אבל אני לא יודעת אם לקנות. זה בא עליי בדיוק, אבל. אז אומר לנו, אז תקני, מה בעלי? לא, זה יקר, בעלי. כמה? 1,500 שקל סמלה. זה ישמח אותך? מה זה, בטח. אז תקני, יאללה, תקני, אומר לה, תקני. אומרת לו, אבל בעלי, היא קולטת את המומנטום, היא לא מאמינה, הוא שתה משהו. שמע, יש פה איזה נעליים, הן בדיוק תואמות, אבל זה גם מידה אחרונה. זה לא במלאי, זהו, נגמר. אז אומר לה, נו, אז מה הבעיה, תקני. אומרת לו, לא רוב, זה יקר גם. כמה יקר, נו? מה, כמה יקר? אז היא אומרת לו, 700. יאללה, תקני, העיקר שזה ישמח אותך. היא אומרת, טוב, מאמי, תודה, אני אוהבת אותך. הוא אומר, גם אני, גם אני. איכשהו מנתק. בעבודה הוא נמצא מלא אנשים. הלו, של מי הטלפון הזה? קטע מסריח. זה כאן. אחים יקרים, אין לנו לשאול שאלות על בורא עולם. מה, אני שמתי צניעות, הוא לא נותן לי, כן. בורא עולם שרוצה דבר, ככה השם רוצה. אספר לכם עכשיו סיפור, תקשיבו טוב. תחקקו אותו חזק בנשמה. נדב, תקשיב טוב לסיפור, אחי. יהודי ניצול שואה סיפר לרב יגן. הרב ניסים יגן, עליו השלום, נפטר לפני אולי 15 שנה. היה אחד, הוא היה מחזיר בתשובה הכי גדול שהיה פה בארץ, שהגענו לארץ ישראל. הכי גדול שהיה. הרב יצחק יוסף היה הולך לשמוע הדרשות שלו. היה ראשון לציון היום, הבן של הרב עובדיה, היה הולך לדרשות שלו. אתה בוא תבין מי זה הבן אדם. הוא, אתה מספר לו סיפור, הוא לוקח אותך לכותל. שים ידיים על הכותל. תשווה באלוקים, שהסיפור שאתה מספר, אתה לא מוסיף ולא מוריד. אתה יודע, שלא ירמה אותו. באים לו אנשים, מוות קליני. מה, איפה אני יודע שאתה מדבר? בוא לכותל. תשווה בכותל. לוקח אותו. אני רוצה את מי שקרא איתו את המקרה. ככה הוא, ככה הוא היה. הוא מספר שהוא פעם אחת נסע לארצות הברית לסמינר. הוא פגש מישהו בניו יורק. ושם הוא החזיר בתשובה, בא לו הבן אדם, אמר לו, תקשיב, הרב, אתה מחזיר בתשובה, זורק ציציות. אתה רוצה, אני אספר לך, אני ניצול שואה, בן אדם בוגר. אתה רוצה לדעת איך אני ניצלתי? אתה רוצה להבין מה זה ציצית, הוא אומר לרב? אתה מחזק בציצית, אני רוצה לספר לך סיפור, מה זה ציצית. אמר לו, בכבוד, תספר. אומר לו הרב, תקשיב טוב. הייתי באחד מהמחנות העבודה, השמדה, בגרמניה או בפולין, לא יודע בדיוק איפה היה. באחד המחנות. הקשים ביותר. הוא אומר, והמצב רוח שם היה ירוד, חרדות, דיכאונות. תחשוב לו עליכם, חבר'ה, בן אדם, מאבד את אשתו, חוזר לאותו צריף. איך הוא יכול להמשיך לחיות? איך, אחי? זה אתה צריך להיות אברהם, אבינו. אנשים שם ראו דברים שלא תדעו מצוות. והוא אמר, הוא לקח על עצמו קבלה אחת מהרגע שהוא נכנס לשם. שהוא יעמוד וישמח ויעמוד באמונה בתוך המחנה כל מה שיעבור עליו. הוא רואה רק את אלוקים, הוא קיבל את זה, הוא לא. הוא אומר, זה משבילי נר לרגליי, נגמר. הוא היה שר בתוך המחנה. מסתובב כדי לשמח את עצמו, שר. מסתובב ושר. אל תירא ישראל, אל תירא. עכשיו, אנשים חשבו שהוא משוגע. קראו לו יעקב. יעקב המשיגנה, המשוגע. חשבו שהוא משוגע, הוא השתבש. למה? כי הוא הולך, טייל בתוך מחנה השמדה שרוצחים אנשים, והוא שר. איך שהוא רואה 10 אנשים כן? התגדל והתקדש, עושה להם קדיש. עליין הבן אדם, אמונה, אתה לא יכול להבין בשכל מה זה. עכשיו תחשוב, הוא לוקח בן אדם, מחיה אותו. שר לו. אומן ראש השנה שלי. טייל להם בפנים. טייל בתוך המחנה. אנשים, תודה, רואים אותו, צוחקים. הגרמנים שם קלטו שבתוך המחנה, שמע, זה מחנה שאמרו להיות פה דיכאון. הם רואים אנשים מסתובבים רגיל, כאילו לא קרה כלום. בוא נע, יש פה משהו. יש פה מישהו שמציץ את המחנה. חקרו, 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 הגיעו אליו.
שזהו. חבר'ה, פיצצו אותו מכות, נתנו לו פיצוצים, נגיחות, קשרו אותו לעמודים, מה אתם לא רוצים? הוא עומד מולם והוא שר להם בפנים. נדב, שר להם בפנים. אנחנו נרצח אותך, אתם רוצים לרצח אותי? השורר שירה, לכבוד... אתה שוגע? אתה מת! תרגו, כפרה, אני אין לי בעיה. הוא לא רואה נאצים, הוא רואה אלוקים, אני לא יודע איך הוא עשה את זה, אבל ככה הוא עשה. ככה הוא מספר, אבי יגיד. תקשיבו, אני אומר לכם. יום אחד, תודה, הנאצים, הוא היה עובד אבל אש, בן אדם קריש. יום אחד, אחד הגנרלים הרצינים, הנאצי כבד הגיע לתוך המחנה, בא, עשה בדיקה לקצינים, סוכני הגסטאפו וזה. פתאום הוא שומע באמצע הדרשה שלו לנאצים, נגיל, הללויה, נגיל. מה זה נגיל, הללויה? מה קורה פה? פה אנשים צריכים לבכות, מה אני שומע? שירים? מי זה? אמרו לו, הנאצים גם התייאשו כבר. יעקב משיגן, משיגן. אתה יודע, משוגע. אמר להם איזה משיגן. אמרו לו, יש בחוץ, משוגע. מטומטם, עזוב, עזוב. לא בסדר, אבל הוא עובד כמו חמור, יאללה, עזוב. אמר להם, פה לא שרים. אתה יודע, זה המטורף, זה השפיץ. פה לא שרים, פה בוכים. יצא החוצה. הוא רואה את הבן אדם, עובד, עובד, ושר. יהלומה, יהלומה, שר שירים. וזה עובד שם עם הדב, מרים, עצים. תפס אותו, זה, אמר לו, בוא, בוא, יהודי, יהודי, ג'ויש, בוא הנה, תפס אותו. אמר לו, עוד פעם, תשיר, אני רוצה אח אותך. ישמחו, השמה, אני מסתכל לו, אמר לו, אתה לא מבין? אמר לו, מה אתה רוצה ממני? אני עובד. כאילו, תשחרר אותי. אומר לו, אתה לא מבין? אני ארוג אותך במוות משונה, תיזהר. אל תעשה צחוק פה. אל תציס לי את המחנה. אני לא ארוג אותך עם כדור, אני ארוג אותך במיטה משונה. בך, רבנו נגילה. תפס אותו, חבר'ה. לקח אותו. משך אותו מהאוזניים. בן אדם, חבר'ה, 40-45 קילו, אתם מבינים? כמו ילד בן 10. ככה רזה. לא אוכלים. שם אותו באמצע החול, באמצע המחנה השמדה. קרא לכל הקצינים, לכל היהודים, הוציא את כולם מהצריפים. מהעבודה, הפסיק את הכל. אמר להם, היהודי הזה בא לעשות פה צחוקים. אני אראה לכם מה זה צחוקים. עשה מסביבו עיגול על החול, ואמר ליהודי הזה, תתחיל לחפור. אומר לו, מה? אומר לו, תתחיל לחפור. אומר לו, תביא מעדר, תביא משהו, כאילו. עם הידיים. תחפור, תתחיל! טוב, תתחיל. הוא מתחיל לחפור ובשירים. שירים. חופר ובשירים. אל תירא ישראל, אל תירא, חופר. אומר לו, שתוק! הוא קלט שהוא משוגע, אמר לו הגנרל, טוב, אני עוד מעט חוזר לפה. כל היהודים מסביב, שמע, יעקב, הוא רציני, יעקב, מספיק. שמע, יעקב, נשמה, כפרה עליך, אנחנו רוצים אותך פה איתנו. עזוב אותך, תפסיק לעשות שטויות, נו. הוא אומר להם, צדיקים, חייכו, עשה להם ככה, קורץ להם אליי. זה בן אדם שמת, נגמר הסיפור שלו, כאילו, אין פה מה יותר מדי. זהו, רק מת באמונה, מה שנקרא. חבר'ה, הגנרל, כל שעתיים, שלוש, מגיע לראות איפה הוא הגיע, הבן אדם בחפירה. הבן אדם אחרי כמה שעות, לא יודע כמה, חפר, בקיצור, הגיע למצב שהוא עומד בפנים, בתוך הבור, עומד בפנים, כולו בפנים. הגנרל מגיע, רואה אותו בפנים, אומר לו, יופי. תודה מה חפרת? אומר לו, מה? אומר לו, אתה חפרת את הקבר שלך. אני לא רוצה, אתה לא תקבל כדור בראש. אתה תשכב, ואנחנו נכסה אותך. אתה תמות, אתה תיקבר חי בתוך האדמה. אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, מה שאתה שומע? אמר לו, אז בוא נתחיל לשיר. לכבוד התורה. אומר לו, מה? אמר לו, בוא טוב, תגיד, חבר'ה, בן אדם משתבש, זה בן אדם שאיבד דעת. אומר לו, תתפשט. פשט! הוא מתחיל להוריד את הנעליים, זורק אותם בחוץ. מוריד את החולצה, זורק בחוץ. מוריד את המכנסיים, זורק בחוץ. מסתכל עליו הנאצי, אומר לו, תוריד גם את הבגד המטופש הזה, מה זה הדברים החוטים האלה? חבר'ה, מה היה לו מתחת לבגדים? הוא הסתיר בתוך המחנה השמדה, והוא היה ומי שתופסים אותו מת. מה זה להחסים ציצית בתוך הגוף? הוא הסתיר תלית קטן מתחת לתוך הגופיה, החולצות שהביאו להם, הכותונת של העבודה, הוא הסתיר אותה. הוא היה מציצית ככה בחוץ, כן? הוא אומר לו, הנאצי, תוריד את הבגד המטופש, את החוטים האלה, תוריד. עכשיו, הוא לא יודע, יש כאלה מבינים, יש כאלה לא. תוריד את הדבר הזה. פתאום, ההוא, יעקב, המשיגנה, כבר לא מחייך. הסתכל עליו ברצינות.
הרים את הציצית ואומר לו, אתה רואה את זה? גם אם תחתוך אותי לחתיכות, גם אם תהרוג אותי במיטה משונה, זה לא יורד לי מהגוף. מסתכל על הבנצי, אומר לו, תהיה עודי טיפש, תגיד לי, אתה טיפש! אתה עוד רגע, אני קובר אותך באדמה, אתה מספר לי סיפורים על איזה בגד מטופש. מה זה השטויות האלה? מה זה? אומר לו, זה? זה? זה אומר שיש אלוקים בשמיים. עכשיו, הנאצים מולו, כל היהודים, כל הנאצים, כולם שם. הוא מספר לרב הגן, אומר לו, זה? זה מעיד שיש שכר ועונש אחרי העולם הזה. זה אומר שאם אני אפטר מפה מהעולם הזה, אני בסך הכל הולך לגן עדן, זה הכל. וזה אומר שאם תהרוג אותי אתה, הקדוש ברוך הוא יתנקם בך. הוא ינקום את דמי ממך. עכשיו תעשה מה שאתה רוצה, זה לא יורד לי מהגוף. הנאצי קיבל סיבוב. צא החוצה עכשיו, תוציאו אותו. הוציאו אותו החוצה, אתה יודע, הוא ביזה אותו כאילו. הוציאו את הבן אדם, את יעקב, המשיגן, אתה יודע, טיק טק הוציאו אותו, זה כמו ילד קטן, משקל. הוא יצא החוצה, אומר להם הגנרל, אף אחד לא בא איתי. הולך למשרד שלו שם בפנים, יוצא, לוקח את המפתחות של הרכב, כל העניינים שלו, עולה על ג'יפ, קושר ליאנקלה שלנו, יעקב המשיגן, קושר לו שם האחים יקרים, אזיקים מאחורה, שם אותו בתוך הג'יפ מאחורה, והגנרל יוצא איתו ביחד מחוץ למחנה. הם נוסעים, והוא מאחורה. יודע שזה היציאה האחרונה שלו, מה שנקרא, אבל סוף סוף הוא יוצא מחוץ למחנה, תמיד. הוא רואה קצת בחוץ. הוא שם את הראש ככה, ושר שירים מאחורה. זהו, נגמר הסיפור. אחרי לא יודע כמה זמן שהם נוסעים, מספר יעקב הזה. אותו גנרל גדול, עוצר את הרכב, נשק הכל. שניהם לבד, בתוך יער, ליד גבול של גרמניה, לא יודע מה יש שם, נמל, ספינות. הוא מוריד אותו. פותח לו את זה מאחורה, את הידיים, את הזיקים. אומר לו, תסתובב, יעקב. יעקב מסתובב, חבר'ה, זה נאצי, שתבינו מה אני מדבר איתכם, שלא תדעו מצרות. הוא מסתובב אליו, הוא לא, פנים מול פנים. הנאצי הזה מכניס את היד לכיס, מוציא כרטיס ויזה. מכניס את היד שוב פעם לכיס, מוציא שטרות של כסף. אומר לו, קח את הוויזה הזאת, זה יעזור לך לברוח מהגבולות, שלא יזהו אותך שאתה יהודי. קח את הכסף, תקנה בגדים, קח את הכסף, תקנה אוכל, תברח. היהודי יעקב עומד מולו, אומר לו, מה? אומר לו, תברח, אמרתי. אומר לו, מה זה תברח? הוא לא מאמין, הוא מבין, עד עכשיו הסתלבטתי עליו, הוא עכשיו עושה ממני צחוק. אני מסתובב, קבל. אמר לו, מה? אמר לו, אני מאמין למה שאמרת. מה, למה? אמר לו, אני מאמין שמה שאמרת לגבי הציצית ולגבי אלוקים, זה אמת. יש שכר ועונש. העולם הזה לא הפקר. חבר'ה, בואו תבינו, יעקב הזה מספר, שמכוח האמונה שלו, הוא ברח, הוא ניצל משם. הוא מספר לרב יגן, מכוח האמונה שלו והציצית, הוא יחדיר בתוך מפלצת נאצית אמונה. איך תסבירו לי שגוי נאצי שרוצח אלפים ורבבות יהודים, תינוקות, לוקח כלבים, מאכיל או נותן לכלבים לאכול תינוקות. אתם יודעים מה איזה דברים היה שם? פתאום אומר לאיזה יהודי אחד, אני מאמין למה שאתה אומר. מה זה פה? אני הולך לקרוא לכם דיבור עכשיו, חבר'ה, שאמר אותו יהודי קודש קודשים, שלפי מה שהוא כותב, הוא היה בשואה. והוא כותב ככה, תקשיב חן, אני מציטטתי מילה מילה מה הוא אומר. כותב ככה הרב, הרב רבי אברהם אליהו מייזיש, כותב ככה. ואני מעיד על אחד, שהיה בגטו תחת ידי הרוצחים הנאצים ימח שמם. הוא אומר, אני מעיד, אני הייתי שם, תשמעו מה אני מספר לכם, הוא אומר לעם ישראל. כותב את זה בספר שלו. שהיה אדם אחד שלוקח שק, יהודי, והיה יוצא דרך השער ביום לעיני השומרים, הנאצים. פותח את השער יוצא. והיה הולך לעיר, יוצא מהמחנה, הוא מגיע לעיר בגרמניה, וקונה שם מלא שקי לחם. נכנס לחנות, קונה לחם. איפה יש לו כסף? מאיפה לחם? אף אחד שם לא אומר לו כלום. תשמעו מה הוא כותב. מניחו על שכמו, הוא בא, הוא יצא עם שק, מביא עם שק עם לחם. אומר הרב, וחוזר לגטו דרך השער לעיני השומרים. השומרים פותחים, הוא נכנס.
ולא היו רואים אותו, לא ביציאתו ולא בחזרתו. אומר הרב, אני ראיתי דבר של אדם שהולך, אני רואה אותו. הוא רואה ואינו נראה. נאצים לא רואים אותו. תשמעו מה הוא אומר. בטח הוא צדיק, אומר שמות קבלה, אומר דברים. בבא סאלי היה שם על, על בקבוק. בקבוק הזה, שם עליו מגבת, משקה 200 איש. בקבוק אחד. אחרי שהוא סיים עם 200 איש, מסיר את המגבת, הבקבוק שלם. איך הוא עושה את זה? בבא סאלי אמר, אני לא עושה את זה בשום שם קבלה. לא משתמש בקבלה. יש לי אמונה תמינה, תמימה וברורה בבורא עולם, זהו. חבר'ה, זה אמונה גבוהה. תראו מה אומר פה הרב. ולא בהזכרת שם היה עושה זאת, אלא באמונה פשוטה ובביטחון בשם יתברך. וכן אני הקטן מעיד לפניכם היום, שכמה וכמה פעמים ראיתי בעיניי איך שהקדוש ברוך הוא עשה אנשים לחירשים ועיוורים, והיה הנס גלוי ממש. עיוור הבן אדם. אתה בוא את השוער עוזב את השער. מה זה? איפה השוער? הלך, רוצה שתכניס גול. איך הוא לא ראה את הכדור? נכנס לו בין הידיים. מה קרה לו? שם עשה אותו עיוור באותו רגע. אבל אני נסעתי פעם אחת עם דוד. שיעור מנתניה, חזרתי לאשקלון אחד בלילה. הורדתי איזה מישהו, שהיה איתנו איזה צדיק אחד, ואז אני נכנס לכיכר, תקשיבו מה קורה איתי. אני נכנס לכיכר, ופתאום יש לי טלפון. שאתה יודע, הוא בא איזה אחד בלילה, אתה יודע, סתם לראות, כאילו ללחוץ, מי זה? אני מרים את הטלפון, אחד בלילה, חבר'ה, אין ברחוב כלום, אשקלון באיזה פינה, לא קשור לכלום. אני עכשיו נכנס לכיכר, אין רכבים. אני, איך שאני מרים את הטלפון, עכשיו אני עומד בכיכר, נכון? אני מסתכל שמאלה שאין כאילו רכב כדי לנסוע, נכון? אני בא להיכנס לכיכר, יוצא שוטר. אמן צדיק. יוצא שוטר, שלא יצא שוטר, זה לא אמן על השוטר, זה אמן עליך. נכון, לא מבחים באמצע שיעור. יוצא שוטר עם האוטו, הוא נכנס כאילו לתוך הכיכר ומסתכל שמאלה. יעני לראות שמשם אין רכב. עכשיו איך אני? באיזה מצב אני כן? ככה. עכשיו אני מסתכל עליו, עכשיו מה תעשה? זרוק את הטלפון? הכל מהיר, חושך, חד בלילה, אתה יודע מה זה? דוד מסתכל עליי, תודה, אני עושה ככה כאילו. אין לי לאן לברוח, אתה מבין? גם זה חרטק, במה אתה משקר. מסתכל עליי, אני רואה את הבן אדם, אני מסתכל, אני רואה איך הוא נראה, מבוגר, רואה אותו הכל. משטרת תנועה. מסתכל עליי, חוזר לרכב, ממשיך לנסוע. מסתכל על גוזן, אני אומר לו, שומר מצווה, לא ידע דבר רע. מה זה, איך הוא לא רע? עיניים להם, אוזניים להם, לא ישמעו. אף להם, לא יכון, מה זה? מה זה, מה זה? זה אמונה. אמונה, אמונה, זהו. אתם יודעים, פעם שמעתי שאמרו שפעם, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כן? יש את רונדו, השחקן. אז פעם שאלו אותו, אמרו לי, לא מזמן משהו, ששאלו אותו איך הוא בועד, מפקיע גולים, בעיתות חופשיות, כאילו לחץ, זמן של לחץ, וזה איך הוא עושה את זה. אז הוא אמר שהוא מדבר לכדור, והוא מאמין ב-100% שהוא הולך לתת גול. שחקן כדורגל, גוי. אני מאמין בכדור. הוא מאמין בכדור. אם תאמין אתה בשם, מה יקרה איתך? הכדור הזה כולה דיאדור, אתה מפנצ'ר אותו טיק-טק, סתם שטויות. יש לו פנימית בפנים כזה, אתה יודע. אם תאמין בשם, מה יקרה איתך? השם אומר שאני שם אותך בניסיון, אני מת שנצח אותי. למנצח לדוד מזמור. מה זה למנצח לדוד מזמור? אומרת הגמרא. זמרו למי שמנצחים אותו ושמח. תקרא תהילים לפני בורא עולם, למה? כי כשהוא מפסיד הוא שמח. עכשיו אתה משחק נגד קבוצה אחרת, טוב? הם הפסידו, איך הם יורדים? עם הראש למטה, אה? ואוהדים קללות, פחיות לפנים. שבוע הבא ינצחו, כולם ירימו אותם על הכתפיים, זה הכדורגל, אבל לא משנה. הם מפסידים איזה בעסה? דיכאון, נכון? אומרת הגמרא, לא מידתו של הקדוש ברוך הוא כמידתו של בשר ודם. בשר ודם מפסיד, עצוב. אבל הקדוש ברוך הוא לא כך, נותן ניסיון לאדם, האדם עומד בניסיון כביכול מנצח את בורא עולם, והקדוש ברוך הוא אומר יש. הוא ניצח אותי, הוא עמד בניסיון. הפוך מהשכל. אתה מנצח את, כשאתה עומד בניסיון כביכול, אתה מנצח את בורא עולם. אתה קולט מה זה? זה לא יאמן. לכן אחים יקרים, אברהם אבינו איתו אני אחתום, יוצא עם אליעזר למלחמה. אליעזר, החמוד שלו, הקטן שלו, העבד, הרי אברהם אבינו היה מחזיר את כל העולם בתשובה. והאחיין של אברהם אבינו קראו לו לוט. לוט שבו אותו ארבעה מלאכים.
ארבעת המלכים הללו היו שולטים על כל העולם. תחשוב, להבדיל, נגיד איראן, ארצות הברית, סוריה, לא יודע מה, רוסיה, צרפת, ארבע כאלה הכי גדולים, גם במספר, שבו את לוט. למה שבו את לוט? אומר הזוהר, ידעו מזה נחתום. אומר הזוהר, כי לוט, הדיוקן שלו היה כמו אברהם אבינו. הם חשבו שזה אברהם. לא היה מתאים להם שיש מישהו מחזיר בתשובה. הוא אומר את האמת, מבין? אז חטפו אותו. עכשיו, אברהם הבטיח. אברהם הבטיח ללוט, איפה שלא תלך, אני אשמור אותך. עכשיו, אמרו לאברהם, תשמע, ארבעת המלאכים תפסו את לוט. צדיק אמר, נגמר. אמר לאליעזר, בוא יוצאים למלחמה. אליעזר אומר לו, הרב, כפר, על איזה מלחמה? על מה אנחנו מדברים? על מה מלחמה? נגד מי? ארצות הברית, איראן. בקטנה. אמר לו, מה זה בקטנה? מה זה הריירה? לא, גם רוסיה איתם, צרפת, אתה יודע, בקטנה, ארבעת המלאכים. הרב, ואיפה החיילים? אמר לו, איזה חיילים? אני ואתה כפר עליך, בוא, בוא. אליעזר בשוק. בסדר, הרב, יש איזה משהו, יש איזה קפצוני, משהו להביא לו אותם, אתה יודע, דמי, אולי משהו. אמר לו, בוא, בוא, תתפוס בחליפה, בוא איתי. לוקח אותו לעמק. ארבעת המלאכים ממתינים, מיליארדים חיילים מסביב. סוסים עולם. אליעזר מסתכל על הרב, אומר לו, הרב, מה עכשיו עושים? כאילו, אתה מבין? אמר לו, אליעזר, צדיק שלי, אתה היית בגן? אמר לו, הרב, מה זה קשור עכשיו? בוא נברח. היית בגן או לא היית בגן? אמר לו, הרב, הייתי. אמר לו, יופי, צדיק. תתחיל להכין לי קבוטות. קבוטות, קבובות. תפלו לפי איזה מנדה אמרת הולך. תכין לי בבקשה כדורי בוץ, חול. הרב, אין זמן למשחקים. אמר לו, תכין. חבר'ה, הוא מכין לו. אברהם לוקח. לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. מתחיל לסובב. אמר לו, הרב, מה אתה עושה? תכף תראה. לא היה דברים כאלה בעולם. אברהם מאמין ב-100% במה שהוא עושה עכשיו. זורק קציצת בוץ. חבר'ה, כמה בקציצת בוץ כזאת גרגירים של חול יש? מיליונים. כשהוא זרק את הקציצת בוץ, פתאום הקציצת בוץ הזאת, כל החול הזה, הגרגירים, נהפך לחיצים, סכינים, חרבות, כידונים, והכל מתחלק למלא כיוונים. אליעזר אומר לו, הרב, מה זה? אמר לו, תכין, תכין, תכין. אתה תטען ואני יורה. הוא בשוק. הוא רק מכין, נותן. מכין, נותן. הוא לא מבין מה קורה, הוא רק רואה חצים. עכשיו, מה קרה? תחשוב, בן אדם מבוגר, בן 80. הוא נמצא עכשיו עם אליעזר, וכל הארבעת המלאכים, מיליונים חיילים בורחים, והוא רודף אחרי עם קבוטות, אדם מבוגר, בורח, הוא רודף אחרי, הוא זורק. אליעזר בשוק. אמר לו, אהב, גם אני יכול לנסות. אמר לו, כך, כך גם אתה, תתאום, תופס, זורק, הוא מתלהב, זורק, זהו, מתים, זהו, ממשיך. צור! אברהם אבינו, שתי אנשים בעולם ניצחו את כל החיילים ששולטים על כל העולם. אתם יכולים להבין מה זה? בן אדם יעמוד בעזה, אומר, נו, בוא נראה אתכם. צו, צו! רק יוצא לו, אחי, איזה מחבל עם השיניים שלו, עושה חלק ככה. הוא מת רק מהפחד. קח איזה כבור זורק, מתחיל לזרוק, בעזה רק יריות. אין דבר כזה. אברהם מבין שיש חול, זה לא חול, זה אלוקים. זה לא חול. מי מחיה את החול? אלוקים. זורק. לא רואה בעיניים. למה? לא לבד. אני לא לבד, אחי. אם אני לבד, לא יכול לנצח כלום. אני לא לבד. אתם יודעים, היה איזה מישהו, עם זה נחתום, חייל, התגייס לצה"ל, קראו לו סמי. כן, התגייס לצה"ל. הוא נכנס שם על הבקום. אמר להם, אני לא מתפנה. הוא אומר, מה אתה רוצה? אתה עכשיו רבת עלינו, אני לא מתפנה. אני רק גולני. בא מורל. אמרו לו, טוב, בשביל להיות בגולני, אתה צריך להיכנס לשאלון אצל המפקד. אמר, אני בא לי בעיה, אני אכנס. נכנס לשאלון המפקד, גורילה שם יושב. אומר לו, איך קוראים לך? אמר לו, סמי. סמי. אמר לו, אתה רוצה גולני? אמר לו, כן. אמר לו, טוב, אני אשאל אותך שאלה. אתה יוצא מהאוהל, אתה עם גולני כבר, יצאת מהאוהל לשתות. פתאום אתה רואה מולך שתי מחבלים, מה אתה עושה? אמר לו, מה זה מה אני עושה? שטויות, יוצא עם שיטה נשק, טוען, פאפ, פאפ, מוריד שתי כדורים, מוריד אותם. יפה. הלאה, יפה. שאלה הבאה. אתה בדרך, עושים לכם טירונות. 12 קילומטר הליכה, עם דברים על הגוף ועניינים. פתאום אתה רואה מולך 10 מחבלים יוצאים מאיזה שיח. מה אתה עושה? אמר לו, 10 מחבלים, אני לא יכול למנה שכרגע, אני צריך קלצ'ניקוב, תסריות. מוציא אותו מהר, טוען אותו, מוריד את כולם. יפה! בוא נה, אתה חזק. אמר לו, כן, כן, שאל. אמר לו, יופי. טוב, אז תמשיך את הטירונות, אתה ממשיך ללכת. אתה רואה מולך 4 טנקים. ו-20 חיילים מכל צד.
מה אתה עושה? תשמע, פה לא יעזור הכדורים. אז אני מכניס צד ישר, שתי רימוני אלם, זורק, פשו, מוציא את ה-RPG, בום, מתחיל לראות, להעיף אותם, לקרות, מרסס את כולם. בוא נע, תשפיץ. שאלה הבאה. אומר לו, צ'אל, כפרה, צ'אל, כל שטויות, צ'אל. אמר לו, אין בעיה, הוא התעצבן כבר, המפקד. אמר לו, אתה ממשיך, אתה רואה מולך 40 טנקים, 200 חיילים, 30 מסוקים למעלה, מה אתה עושה? אמר לו, סמי, מה לקבוע, רק סמי בצבא, מה זה פה שטויות? חבר'ה, אנחנו לא לבד. סמי לא לבד. אין לך ממה לפחד, כאילו, מה שאתה לא תעשה, תלך... מה אתה יכול לעשות? לא, ושמע, איך אני אשמור, איך אני אעשה? מה, עבודה, איפה אני מונח? אתה נכנס לרעיון עבודה. סתם דוגמה. אתה עומד מול המאמן שלך, לא יודע, מול בעבודה שלך. תעמוד בביטחון 100%, מה יכול להיות? אני עם אלוקים. אני אצליח מולו. הוא לא יכול לעמוד מולי בכלל. יוסף אף אחד לא יכול לעמוד מולו, למה? 100% ביטחון. ויתן את חנו בעיני שר בית הסוהר. בית הסוהר, בבית הסוהר, אמרו ליוסף, בוא, בוא, בוא. שר בית הסוהר. שיוסף נכנס לבית הסוהר, שר בית הסוהר אומר לו, אתה כך, קח את המפתחות, אתה שומר של... אתה עכשיו השר בית הסוהר. אני לא מכיר אותך, מה אתה רוצה ממני? ככה בא לי. הבן אדם רק בראייה של אמונה, הפך את כולם להיות חיילים שלו. אי אפשר להעביר מהשכל חבר'ה. זה תמיד אדם ידע שהאמונה היא תמיד מנצחת. לא משנה איזה מצוות תקיים. אם אין אמונה, זה רופף. לכן הרמח"ל אומר, אתה רוצה להיות כמו אבות, אתה רוצה חיים טובים, אתה רוצה תרופה. אתה צריך לחשוב, מה אברהם עשה? מה אברהם עשה? אברהם היה מוכן לספוג בומים ולהמשיך ללכת עם בורא עולם. ואז בסוף הוא זכה גם לעולם הזה וגם לעולם הבא, כמו שאומר המדרש, איתי מלבנון קלה, מראש אמנה. מראש אמנה. מראש אמונה. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו, אומר המדרש, זה שער האמונה. שער האמונה זה שער הצדיקים. מראש אמנה, זה מראש אמונה, זה כל התורה. מראש... איתי מלבנון קלה. איתי מלבנון תבואי, תשורי, אני חתכתי לך את הפסוק. מראש אמנה, מראש... סניר, איזה אמונה, צדיק. מראש אמנה, מראש... סניר וחרמון. יעיוני. צביקה, שם ייתן לך ברכה וישועה. ייתן לכולנו הצלחה. נזכה לאמונה בבורא עולם. נזכה לתשובה שלמה. נפתח לנו השם אוצרו הטוב. נזכה לקבל הכל באמונה. ניתן לקדוש ברוך הוא להדריך אותנו. נזכה כולנו בעזרת השם להיגאל מהרה. אכן יהי רצון ונאמר. אמן. אמן. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.